שלום וברכה לכולם. ראשית ודאי ברשות הרב רונן שאולו, ברשות הרב רבי נגר, שמעלתם של מזכי הרבים שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, ולפתע מודה לפנות שם הגמרא בפסוק, והם דוקו לרגליך, שאלו התלמידי חכמים שמקטטים רגליהם ממקום למקום, מאתר לאתר, בין אם זה ללמוד תורה שמעלתם גדולה, ובין אם זה ללמד תורה שמעלתה עוד יותר נשגבה ומרחבה, ועל אחת כמה וכמה, כמו שמעת הגמרא במסכת בבא מציעא לרב, כי תוציא הכר מזורר כפי תהיה, שאתה עוד יותר מתעסק לא רק בלימוד תורה או בלימוד הלכה, שהדברים חשובים ונעלים עד לראות, אלא להוציא נשמות תורות מתוך הקליפה ולהביא אותם לתוך הקדושה, שזה בעצם מה שמתעסקים יהודים, שמתעסקים בעצם בלהוציא את אותם נשמות בזיכוי הרבים. שאומרת הגמרא במשירה במסכת בבא בתרא, ולפת עמוד ב' אומרת שם הגמרא על הפסוק בדניאל בפרק י"ב, שם כתוב ונאמר, ומצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. אומרת שם הגמרא, מי הם ומצדיקי הרבים, אומרת הגמרא, מלמדי תינוקות. ובדור הזה, שצערנו הרב, הרבה אנשים שהם בגדר של תינוקות, שהם אינם יודעים ידע בסיסי באלף בית, שבעניינים של תורה ומצוות, או מה המשמעות להיות בן של הקדוש ברוך הוא, או בן של בורא עולם, שאנשים לצערנו הרב אינם יודעים ואינם מכירים הדברים. אז מעלה של אנשים כאלה שמתעסקים בקירוב, זה אנשים של הדעת שבורא עולם שתל אותם בדור, בכבודו ובעצמו, בשביל לדאוג לאותם נשמות טובות, בשביל להעיר אותם, להעיר את נשמתם, להעיר את הנשמה הכפויה שלהם, באש ואור התורה, לא כל דברים כאש, נאום השם. וכפטיש שפוצה צלע, אומרת הגמרא במסכת מועד קטן בדף י"ז, אומרת שם הגמרא, נקודה מאוד מאוד חשובה שיש לדעת אותה טוב טוב, כל אדם שמעלתו, שהוא כבר זכה אומנם באיזשהו אופן כזה, הוא יכול לשבת עכשיו, ללכת ולשבת ללמוד עם עצמו. הרבה דברים שאומרים רבנים, הם יודעים את זה, הם מבינים את זה, הם חיים את זה יום יום, אבל יש אנשים שהם לא יודעים, ולהם יש הרבה דברים שהם רוצים להמשיך וללמוד ולעשות בו. בלימוד הגמרא, בלימוד ההלכה, זוהר, כתבי הארי, הם יכולים ללכת ולהתקדם בעבודת השם שלהם, ללכת ולהתעצם, אבל הם מוותרים על החיים שלהם, הם מוותרים על העצמיות שלהם ומקריבים. זה כך כל אדם שמתעסק עם ציבור, מתעסק ועושה בעצם מקריב את החיים שלו, זה דבר כל כך נעלה וגדול, שהקדוש ברוך הוא כל כך שמח ומשתבח בדבר הזה. אבל מפה הכלל שכל אחד צריך להבין, אי אפשר להשליך את זה ולומר, זה נחלת הרבנים והם יהיו אחראים לדברים, אלא כל אחד ואחת בדור הזה יכול להיות מאוד בקלות מזכה רבים ודואג לנשמות של עם ישראל, ויכול להאיר אור קדושה כל כך גדול בעולם בזכות ובעבור מה? בסך הכל לגלות אכפתיות. בסך הכל לצאת מהקוביה שבה הקדוש ברוך הוא הניח אותך, בא פה בעולם הזה, ולא להסתכל על דלת עמותיך, אלא להסתכל על השני, כי לצערנו הרב, השבע לא מרגיש אותה רעב, לצערנו הרב ככה זה בדרך כלל, הוא שבע בביתו, אבל יש אנשים רעבים, בין אם זה בגשמיות, ועל אחת כמה וכמה לאין ערוך אם זה ברוחניות. אומרת הגמרא במשנה מסכת בבא בתרא דף ד', הגמרא במסכת צדיקים כל המדף למצרים, אומרת שמה הגמרא, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם כולו. מדובר כל המציל נפש, לא מציל גוף, מעלה גדולה גם למי שמציל גוף, אבל אתה הצלת נשמה יהודית שהיה אתה אמורה ללכת לאבדון ולהישלח לשם, ולצערנו הרב לא לצאת משם לעולם, אתה הצלת אותה, הוצאת אותה משם, שכרך גדול ורב פועלך, כל מה שאתה פועל ויכול לפעול, וכמה שזכויות אתה מצטרף לחשבון שלך, ובפרט ובפרט בדור הזה, שעם ישראל צריכים זכויות. וכל אחד ואחד, בפרט שאנחנו מתקדמים לזמן הגדול והנורא של יום הדין, אנחנו צריכים הרבה זכויות. אז ודאי שברוכו הרבנים, הרב שאולו והרב נגר, על פועלם ועל מעשי ידיהם, בפרט פה הרב שאולו, שמרביץ בכם תורה, אווירת שמיים, כמובן זכות ומעלה גדולה, להשתתף בשיעורים, להביא אתכם עוד אנשים בשיעורים, שמה שאתם צריכים לשמוע, יש שיעורי טובה של רבנים שם תמכים היום, שהולכים בקיסריה, ישלמו $100 שורה ראשונה, בשביל לשמוע מה שהרב אמר, אתה צריך לשלם $1,000, והכל בחינם, בלי כסף, דיסקים בחינם, שיעורי תורה בכל מקום, בכל אתר ואתר, ולצערנו הרב, את הכל הטומאה, אנשים הולכים משלמים מיטב כספם, אבל התורה אומרת למה המסכת בכורות, אומרת למה שם, דווקא תורה שם הגמרא, מענים בחינם, אף אתם בחינם בניי, אף אתם תהיו בחינם, עושים ופועלים, עושים הכל בעצמם, ובאמת בחינם, באמת מתוך
רצון לשם שמיים ופועלים, אז מי שעושה ככה, ודאי גדול שכרו ורב פועלו, והשם יברך אותם, ימשיכו להגדיל תורה ולהאדיר בעם ישראל בעזרת השם, ילכו מחי לחי, ימשיכו להאיר נשמות, ועל ידי זה בוודאי בזכות פועלם, נזכה שנקבל את מלך המשיח בקרוב ממש בעזרת השם. הנקודה שהתחלנו, פתחנו ואמרנו אותה, אנחנו מגיעים ליום הדין, אומרת הגמרא מסכת ראש השנה, בדף י"ח עמוד א' אומרת שמה הגמרא, מביאה שם כמה וכמה נקודות שאתה עומד ואתה הולך להגיע ליום הרת עולם, ליום שגורר עולם, את החיות, כמו שאמרת כבר במסכת יצא דף יצא, כמו שמה הגמרא, שכשם של מזונותיו של האדם מצווים מראש השנה עד ראש השנה, שלא רק של האדם, גם המזונות של כל העולם כולו נקצבים מראש השנה ועד ראש השנה. הווי אומר, מזמן התקיעות, היינו בזוהר פרשות אמור, דווקא נקראת מה כותב של רבי שמעון ברוך הוא בזוהר, הוא אומר שם מפורשות, שכל בזמן תקיעות השופר, מזמן תקיעת השופר שהייתה בתחילה תשע"ו, עד הזמן שאנחנו בעזרת השם נגיע, ביום של שנה תשע"ז, כל החיות של העולם בדיוק באותם על פי, אם לא היום מיליונית או שנייה, נגמר החיות. מתי ממשיכה החיות לזרום לבוא לעולם, וגם לנשמה שלך, לנשמה האלוקית שלך, מתי? שאתה מגיע ביום ראש השנה בבוקר, גם ביום הראשון, גם ביום השני, והנשמה שלך שמעת את קריאות השופר, הנשמה שלך ניזונת, כמו שאומר הנביא, האם תקע בשופר או בשופר, בעיר והעם לא הכרענו, שכל עניין השופר בא להעיר את הנשמה שלך. אתה יכול בדיוק ללכת להכין תפילין, לעשות אותם, ייקח לך הרבה זמן לכתוב את הפרשיות וכל הבהמה הגסה, וזה הרבה זמן ועבודה ופתיחה גדולה. אבל אם יגיע והכנת אותם, ובכל הידור שבעולם, עם תפילה ועם הכל, וכתב האריזה המובחר ביותר, אתה לא, הכל מוכן, אבל אתה לא תניח את אותם תפילין מה עשית בזה. אם אתה תגיע לאותו היום, לזמן הזה של יום ראש השנה, ואתה אין לך בלבך את הנקודה הזאת של יעזוב איש רשע דרכו, יעזוב הרשע דרכו וישאר את מחשבותיו וישוב אל השם וירחמיו. אם אין לך את הנקודה הזאת בלב, שאתה מבין לקראת מה אתה בא, לקראת יום הדין הגדול והנורא, היוצא יחד ליבם המבין את כל מעשיהם, שכל בריאה ובריאה נידון את השנה כולה קדימה. מה יהיה איתך? כמה שמעתם לצערנו הרע במהלך השנה? בין אם זה לוויות ועליכם ועל הלכות מישראל, בין אם זה חולי כזה או אחר. שמעתם כבר מסנדרים בבב ודלת ומאת שמעת גמרא, קלה לי מראשי, קלה לי מזרוע, אימו אנוכי בצרה. אפילו נשמה יהודית שאדם רשע גרור, פושע ישראל, אומר בעולם, בכל זאת זה הבן שלי, ושורים צד בצרה ובכל כך נמצא איתו לנו בעולם. מפה אומרת הגמרא, מה קורה עולם מצטער אפילו רשע של ישראל. על אחת כמה וכמה לצדיקים, על אחת כמה וכמה הנשמה, שבאמת יכלה להציעות זכאי בדין רק מה, עוד נקודה ודאי הייתה לוקחת על עצמה, אבל נשאר, אם אתם בתורים, אל תשאר בתורים, אתה בתור אבא. יבש לך ילד ונולד, והילד אתה רואה אותו מגיל שנתיים, עוצר את הגדילה שלו, לא ממשיך לגדול, לא הגוף שלו ולא הנשמה שלו לא צונחת. אתה רואה אותו נשאר סתם עם אותו צורה, הוא מגיע לגיל 10 ולגיל 15, או הבן או הבת שלך, ובגיל 20 הם עדיין בגובה של ילד בן שנתיים, ובאותו משקל, בקושי מדבר, בקושי אומר אבא. כמה צער יהיה לך, או אפילו אם קרה והגוף שלו גדל, אבל הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לתקשר איתך, או איתך בתור אימא, כמה צער יהיה לכם בלב. אז מה אבא של השמיים, שיש פה אנשים שכבר 10-20 שנה, יודע מה רצון השם, שנה או שנתיים, חודש, חודשיים, לא משנה מה, הוא יודע מה רצון השם, ואתה ממשיך להישאר באותו מקום, באותו אתה לא גודל, לא צומח, כמו שאמרת בשבילו בזו, אתה עכשיו תשאים בפה, אתה לא צומח, לא גודל. כמה צער יש לאבא של השמיים על זה? בין אם זה לך בתור אישה, בין אם לך, זה לך בתור גבר. נשאר את הידע שלו ועל זה אתה אומר לו פי מיליאן גדול לך, שאתה יודע מה אתה צריך לעשות ואתה לא עושה. אתה יודע מה נדרש לך, אתה יודע שהתספורת של העכבר הזה מלמעלה וכל הצד מתוסח עם המצלב, מכסח הדשא, אתה יודע שזה איסור לא ראית. אתה ממשיך להסתכל לך. אתה יודע את זה, לא שלא שמעת. לא שמעת עכשיו אתה שומע, עכשיו אני אשמע לך תירוצים יותר. אתה יודע שזה איסור לא ראית. אתה ממשיך עם הדבר הזה. ואישה יודעת שחוסר צניעות מבחינת השם מבחינת בור העולם זה בדיוק כמו שתקחי אוסטים ותתחילי לרצוח אחרי זה.
זה בדיוק אותו דבר ואפילו יותר חמור מזה. המדרש התנחומה יותר גדול ומחטיא יותר מן האורדו. אם אתה או את בתור אישה מחטיאה בחור בחוסר צניעות בלב שלך, יותר חמור מזה שתרצחי אותו. החטאת אותו בעבירה לקחת עולם הזה, החטאת אותו בעבירה לקחת עולם הבא. רצחת אותו לקחת עולם של 50, 60, 70 שנה פה בעולם הזה. זה מה שהשם רואה וזה מה שהשם מסתכל. וכל אחד פה, הוא עדיין רוצה בקצב שלו. מי אמר לך שהוא בקצב שלך? אתם שומעים פה סיפורים, הסיפור פה הרבנים. אנשים שחטו על אבס דברי, ייתנו את הכל, את הכסף, את הכל מה שיש להם, ייתנו רק להישאר עם אותו אהוב שלהם, עם אותה נשמה אהובה שלהם. וכל זה מתן נפסד, ראש השנה שעבר. אז פה מה אנשים יושבים? למה אתם באים סליחה, ויעבור השם על פניו ולוקח צור בצור את הגרון שלו? השם לא מצא תצרח, תהיה מקדמו אליי, אבל היא לא מוכרת ממני. את הפה שאתה תשאיר, תעשה כל מה שאתה, כל אלה רחמנה לי בבית, זה לא תקופה, אומרת את מרה. תשאר את הלב שלך, עוד חפש את דרכים קלות, תלך לאיזה בבו, תקנה בקבוק של שם, נגיד לך, זה בירך עליו, הבקבוק יין, תקנה אותו במאה דולר, בירך עליו הרב, והוא והוא. זה מה שתעשה. בצורה כזאת, או יעשו לך איזה מחיות תמודיות, זה תהליך במקום 100 שקל, או מוכרים לך אותה ב-2,000 שקל. עם פס של זהב, וכך היא תסכן את זהב. היא חרטטו את הרשמה של החרטט, לא שתהיה אליי שמצאתם היום. יאללה כמה ש... תגיד, יש לכנסת, יש ישיבת דרום כמה שאתה יכול. זה מה שאתה גדול מזה? חפש סיפורי סבתא להכין את האנשים, אתה תהיה בגיהנום בגלל זה. תורת אמת הייתה בפיום ורבי יושיב מהמון. רק אם תורת אמת אפשר להחזיר יהודים בתשובה. ספר להם סיפורי סבתא, אתה בגיהנום גם שספר להם של סיפורים. כל אחד, רק עם אמת, בלי ציפוי. אין לך עשה את הכל ובנחמדות. זה האמת, מה אתה רוצה, שקר עליך? כמה צער יש לאבא שבשמיים שהבן שלו לא גודל. לא צומח, לא מקבל על עצמו, אתה לא יודע? אין לך את השכל, הדעת להבין? העיקר מה? אתה מגיע לזמן הזה שכבר כל השופר שומעים אותו כולם. כל השופר הולך וחזק מאוד חודש, הולך כבר נותנים בשופרות. גם לאנשים, גם לגברים. אתה רוצה שבורא להם לגזור עליך גזרות טובות? במי זה תלוי, אתה חושב? במי זה תלוי? ברב שלך? בצדיק? במי זה תלוי? אך ורק בך. אך ורק בך, ושתדעת את זה טוב טוב. מה שבורא עולם לא יכול לסבול, זה האדם שנותח, הוא נותן את... היצרה תוקף את כולם, אבל אם אתה נותן לו מקום להיכנס לך בתוך הנפש שלך, הוא יחתוך אותך, יתאמס עד שיגמור אותך, הוא לא רוצה שתחלל שבת ותירד לאדם, הוא רוצה לראות אותך נזיר בודהיסטי. ואז כשהוא מראה אותך נזיר בודהיסטי, הוא לא יראה אדם. עד אז, עד הקרשים הוא רוצה לראות אותך. ואם אתה נותן את פתח ליצרה, כמו שאמרת הגמרא מסכת ברכות, רק ל"ג, מסכת פסוקים בקוף ב', אבל מה אתה אומר שם הגמרא? מישור תם, אומרת הגמרא, מרחיקים 50 אמה. יש תור שור שם, אבל הוא שור תם, הוא עדיין לא פגע, עדיין לא הזיק, הוא שור תם. תרחיק ממנו, לומד את הגמרא 50 אמה. בערך 25 מטר, תרחיק ממנו, תפוס מרחק. עכשיו הוא תם ברגע אחד, הוא הופך להיות מועד. אומרת הגמרא, במישור מועד, מרחיקים כאילו עיניו. מה הכוונה? אם משקפת שאתה אפילו לא תוכל לראות אותו, תרחיק ממנו במישור מועד. וכמה שורים מועדים האנשים היום? אתה מכניס את השור מועד אליך הביתה, אשתך מכניסה אותו אליך הביתה, את השור מועד הזה, ומה אתה חושב, אתה רוצה שהוא לא ינגח לך? אתה מכניס שור שהוא שוקל פי חמש ממך כמעט, ואתה רוצה, תשב לי בבית בשקט כמו איזה חתול קטן, תעשה כל יום, אל תגיד כלום, אל תעשה שום דבר, בקושי נשמע אותך, מה אתה חושב? את מי נכנסת הביתה? את השטן אתה מכניס אליך הביתה? אומר, אתה גם עושה פסחים, דווקא מה מוגעת אומרת שם הגמרא, מסכת עבודה זו, ואף מוטט אומרת שם הגמרא גם מופיעה. לך לך, אמרים להם, נזיר סחוב סחוב וקרמה תקרב. אדם שגזר על עצמו לזהירות, אומרת הגמרא, לא יכול לומר מה מסכת עבודה זו, אלא מדי שמה, לא גוזר על עצמו שום דבר שתעשו לחרצן, לזג, לענבים, שום דבר. אין שום כל דבר שקשור לענבים, אסור להתקרב לזה. אומרת שם הגמרא, נזיר להתקרב לקרן, רק להתקרב, כולם צועקים, לך מפה. כשאתה מתקרב במקום האהבה, אז היצרה רע מפתה אותך. אז היצרה רוצה שתפתח את הפה, פתח פיך ואמרו, הכל ילך בקלות. אם הוא הולך לך בעולם הזה בקלות דבר, אתה תדע לך, תחשב שם ולא בקדושה. אם אתה מרגיש כל סרט, צום השם, אתה נקרע מבפנים. נקרע, אין גבר.
גבר ונשאר, קהלה בחורה לסרוף את הג'ינסים, לסרוף אותם ביתרה מקרבך ולא תאבי תואבה לבדיך, לא קהלה, בפרט שקנתה את זה במטל את הספה, 1,200 שקל מכנס לחולצת מעצמין, גם יעצבו אותה בגיהנום את הדברים האלה, זה מה שיהיה, קשה לה להיפטר מזה. או הדברים, כל מיני דברים כאלה ואחרים שהם יודעים שהדברים האלה מחתים אותם לעבירות. אבל אתה לכבוד השם עושה מנורה, שורף את הכל לכבוד בעולם, בין גבר ובין אישה, גדול שכרך ורב תוארך. אתה חייב לבוא ליום מדהים עם זכויות, חייב לבוא עם מצוות, לבוא עם כמה שיותר, כמו שאומר הנביא, מביא את זה מפורשות, אור בעד אור, איוב פרק ב', כותב שם, אור בעד אור. כל אשר האיש ייתן ביד נפשו. אתה יודע, אתה עומד את המשפט, אתה לא יודע מה יהיה במשפט. יש פה מישהו יודע מה יגזרו עליו, גזרו תעבוד עליכם על כל ישראל, כן? אבל מישהו פה יכול לחלום, אני חותמים אותי לכך וכך, השנה מתחתן, השנה תאומים, השנה זיווג, הכל מה שאתה רוצה, השנה פרנסה בשפע, השנה בריאות, מישהו יכול לחתום על זה? אף אחד לא יכול לחתום. אף אחד לא יכול להעיז, כי מי שמעיז, אתה, האנשים האלה תוצאים, מי שמעיז לפצוע את הפה. איך אומרת הגמרא, מסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, דף צד ג' מופיע במסכת ראש השנה, דף ט"ז, אומרת שם הגמרא, כל המוסר דין לשמיים, הוא נתפס תחילה. אתה, יש לך חבר, מישהו הולך, יש חברה, הסתכסכת איתה, הסתכסכת אתה עם חברך, משהו לא הולך כשורה אחד עם השני. מה אתה אומר לו? אתה דן אותו לא מזמן. מעשה, אדם אחד מסר איזה משהו לתיקון לאדם אחר, אמר לו, כך, זה כך, תתקן לי את זה בבקשה, מה אמר לו, כמה זה יעלה? 1,000 שקל סדר איתו. נתן לו את הדבר הזה, תתקן לו את הדבר. תוך כדי נהייתה עוד בעיה, אומר לו, סיים את העבודה, אמר לו, תשמע, היה לך בעיה כזאת, הייתה עוד בעיה, עוד 1,000 שקל. בבקשה, תסבר החשבון, אמר לו, מה פתאום? הלכנו מה שסיכמנו, סיכמנו. אני לא יודע, אמר לו, תשמע, זה מה שהיה. בא אומר הבן אדם, אתה שואל, אתה בודק עם הבן אדם ההוא, מסביר לך מעלת עדיו, באמונה, באמת, אתה רואה מול העיניים, כשם שכרגע ברר בחוץ אין שמש, ושכירח בכוכבים ברור לך, אותו דבר הבן אדם מסביר לפרט לך מעלת עדיו. מה אומר לך? אין מה לעשות, אתה בא לבן אדם השני, אומר לו, תשמע, הבן אדם יראה, לא, לא, מה פתאום? אני סיכמתי ככה. טוב, קח את 1,000 שקל, לך תלו, תחצו עיניים בבן אדם. קח את 1,000, עזוב, בעיקר שלא יהיה מחלוקת ריב, מלחמות אחד עם השני, כי זה יכול להיות ברגע אחד דבר קטן, מוטופס ומיד, דרכים שלם יכול להיות כדור עמד, בסוף. איך אומרת הגמרא מסכת סנהדרין בתקופיות, כל האוחז במחלוקת עובר ביער, עובר באיסור דאורייתא. יש לו מחלוקת, זה אני בכלא רואים לך, לא לבן אדם. העולם הבא ינשק לי את הרגליים, אתה לא יודע שהשטן יאכל אותך בעולם הבא, לא יש לך את הרגליים, השטן ממובל כזה אחד כמוך. לא יכול לסלוח, לא יכול למחול. אומרת הגמרא, אמרה בסוף ירום הדף אני את הערומה הזאת על ישראל, רחמנים בישרים ובומני חסדים. אתה אומר לבן אדם, קח את האלף, נקרא צורי על הבן אדם, עזוב מחלוקת. הכל שהייתה יהיה בסדר. אומר לך, מה פתאום? מה סמרטוט הוא אומר לך הבן אדם? אתה לא סמרטוט, אתה יושב ראש חברת סמרטוט עם אחד כמוך. לא סמרטוט אחד כמוך, זה לא שאתה. לא יכול לסמוח, לא יכול למחול לבן אדם אחר. לא יכול לסלוח, למחול לבן אדם אחר, למה? בגלל הגאווה הסופה שלך, עם הגאווה הזאת, כל אחד ידעו לכם, ויש כאלה כל מיני עדות. הוא פחדה כנגדי, שמה לה איקס על הבן אדם. זהו, גם השם יסמן לך איקס, מה אתה חושב? אתה על דרך של הקדוש ברוך הוא שם איקס, אבל מה, אתה לא להיית? ומה אתה אומר לחברך, במקורות שהזכרנו? אני לא ידון אותך, השם ידון אותך. איך אומרת שמה גמרה, מאיפה הדוגמה שאומר מביאה את זה ממי? משרה לאברהם, מה אומר צרה אלינו לאברהם? ישפוט השם ביני וביניך, עד בעד עבד דין לשמיים. מה נזהר בסוף, מי נפטר קודם כל? שרה ממנו נפטרה קודם כל. מה אתה חושב? אתה מוסרי. אם אתה לוקח את הדין עליך, אתה אומר, אני אעשה משפט, אתה אומר בורא עולם, עזוב, אני מסתדר לבד, עזוב, אני בסדר, אני אעשה את המשפט, עובד במשפט, אומר לך בורא עולם, בבקשה, בוא תעשה את הדרך, אתה תכפור, בור קרה ויחבר בור, תכפור על עצמך את הבור. אם אתה אומר, בורא עולם, אני לא דן אותך, אני מאמין, עזוב, אני מאמין, אני לא רק מתבלב. אבל השם ידעו אותך, אברהם בורא עולם, אני קודם כל אותך אני דן. למה? כי אין לך את הבסיס ביהדות של אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, שאין לך את הבסיס שמישהו, אף אחד בעולם, שערה מהראש שלך ובדולר ובעשר אגורות לא יגע לך, אם
אם לא גזר על זה הבורא ברוך הוא, אם לא הכריצו על זה למעלה בשמיים, מה אנחנו נגזר לנו את למטה? אם לא נתנו לזה רשות משמיים, יש לה אמונה בהשמתה, כמו סוס עם כיפה על הראש, אבל איזה דנה יש לה בהשמתה? איזה דנה יש לה בהשמתה? כלום, רגעו בתה מבפנים, הכל חיצוני. את הפנימיות אומר בעולם, אני רוצה שתשנה בשבילי. אני רוצה שכולך בפנים תהיה לי נקי, זך, וככה אתה יכול לבוא ליום ראש השנה ולקבל את השפע הגדול. כי השפע יורד, השאלה היא יש כלים לקבל את השפע. ברור עולם, כל העולמות זה היום הרת עולם. היום להעמיד למשפט כל יצורי העולם. אם כבנים, אם כעבדים, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. השכם, שבטיכם, מחוטב עציך עד שאב ומתיך, כולכם עומדים לפני כל העולם. מפה ועדה רק מה יהיה איתכם. מפה ועדה איך תעמוד לדברי העולם, עם מה תביא לו? איזה קורבן תביא לו? אומר בגמור מסנדריקת הפרציים, עמודה בתומן שום הדברה, עם ישראל עולים ועולים עד הרגיע. פעם אחד כתוב אצל אברהם אביב, מה היה זרדה כאפר הארץ. פעם אחד כתוב, הבן מהשמיים לספור את מוכבים כל יזריך, אומר את הגמרא תקליט. שמיים, אפר הארץ, ספור את מוכבים, שמיים. אם אתה רוצה, אתה תעלה, אתה תנסוק, תקח כוחות שבלגושה, אתה שנה, שנתיים, אתה תהפוך להיות רב, תהפוך להיות מזכה רבים, תהפוך בעצמך מהיהודי פשוט, איך אומרת הגמרא, הרבה יוסי כבשו כאן, יש הרבה יוסי פשוט, אבל אתה יכול להיות גם רבי יוסי, יכול להיות יוסף הצדיק, אתה גם יכול להיות, ומי זה תלוי, תלוי לך, רק אם אתה תרצה, אומר רבי שמעון בזוהר פשוט כותב, תפס את המכבד כל מילים לאלמה, לתליה לא לרעותה, כל מנייני העולם הזה לא תלויים אלא ברצון. אם יש לך רצון להביא איתם את המכה ברולטה, שתקבל פי 35, פי 36, בסוף אתה תקבל, אבל זה יביא לך את המכה שנמחץ אותך. הכסף הזה ירקים לך את החיים. יגרום לך לפזול החוצה ולבגוד באשתך, כמו סמרטוט נועף, מסריח את אחד כמוך מי שמועד באשתו. והשם מסק על השם כמוך אם אתה מועד באשתך, אם אתה בוגד בה. זה מה שהכסף הזה בסוף יעבדו אותך, איפה הוא הכסף? הוא לא טהור, מה אתה חושב? אם הוא לא עולם יש מסחקים, הוא לא רואה? מאשתך אתה מצליח לעבוד עליה, גם זה זמני. גם זה כולה מה שמוציא החוצה, נשיא ארצות הברית לא איתך בה. גם אתה לא תצליח איתך בו, אתה תדע, לא משנה מי אתה, וכמה אתה גדול שאתה, וכמה חכם שאתה חושב שאתה. אומר את הגמרא, לוקט חכמים לעורמם. את החכמים, אתה מוציא עם התורה הזאת, קבל כל מיני דיווידנדים אישיים. איך אומרת הגמרא מסכת נידה במי המוקדת? מסכת סוטה אומרת, המגמרא חלפה את המוקדת. אומרת שם הגמרא נכנסה תורה באדם, נכנסה גם הרמוניות באדם. יש לך תורה, אתה זוכר לדעה רחבה. אבל אתה תאבד לרגע את ההרגש של הלב ואת המוחים של השכל שצריך להיות כל כך קו ברור ביניהם והדימות כל כך ביניהם שלא תתאב ותסתה לרגע אחד, אתה תאבד את זה? מה אומר בעולם אני אקיר אותך? ולא משנה לי אתה, לא משנה כמה אתה גדול, אבל מה אתה אומר? אתה רוצה לדחור לך על בורא עולם, אני עם התורה שמנצל אותך. אומר לו, זה כמו אדם עובד אצל בעל הבית, אומר לו, אתה נתת לי מפתח של העסק, אני אולי אכנס, יצליח לבנות לך מהסחורה, מהמחסנים שלך סחורה, כמו כל מיני גזלרים ומיניהם, מחתים כרטיס מוקדם בעבודה, אומר לחבר שלו, מחתים מאוחר, איזה תחזור על זה בגלגול לשלם את זה, זה מה שאתה תחזור על זה בגלגול. אתה חושב, יש לי מפתח, אתה, פתאום בוא, הבעל הבית עושה, אומר עושה הקדוש ברוך הוא שהבעל הבית מסתכל פתאום במצלמות, מורם לו לחשוב, זה בכלל מורם לו לראות, ואז הוא קולט אותך, מה אתה עושה? ומה אתה מרגיש? יש לי מפתח של העסק, יש לי מפתח של המסר, נכון? אומר בורא עולם, אתה חושב יש לך מפתח? הבעל הבית הזה ברגע אחד מחליף מנעולים, אתה רוצה להיכנס בדלת, בלילה אתה לא מצליח. בשנייה אחת סגר לך כל הדרסים בורא עולם. בעבור מה, ולמה זה קורה? אתה חושב אתה יותר חכם, הכניסה טובה באדם, גם המנעולים נכנסה. אבל אם אתה לא תהיה, אם אתה תאבד תמיד, תהיה עם השם אלוקיך, איך אומרת הגמרא, מסכת כתובות כ"א, איך אומרת שם הגמרא? אם אתם, הגמרא אומרת שהתורה, שמעתם מפרים את השבועה שלנו, אחד השני, של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אתם תפרו את השבועה הזאת, אני מטיל את בשרכם כצבאות מכעיילת השדה. אני כמו העיין, יש שיירה של גמרים שרוצה לתקוף אותה, אותו העיין, אותו העיין. ככה נתיק את הבשר שלך, שישסור את הכולם. זה מה שרדים את המטה.
מפר שבוע שלך איתי שבורא עולם, מפר שבוע שלך עם אשתך, נאמנות ב-100%, לא יבזוק מוקלת עם העיניים שלך החוצה, הולך נועף, מסתכל בפייסבוק, רוצה לעצות כמו צייר כל מיני נשים, היה בתור אישה שמנהלת לבעלה, בורא עולם משסע אנשים כאלה, גומר אותם, מביא אותם לפת לחם. פת לחם, אם ראיתם מקרה, אם שמעתם, אם לא תפתחו, שמכירים מקרה, תפתחו עיניים, שתי עיניים, תפתחו כמו נץ, תראו, מובטח מדין תורך, תראו את הבן אדם או את הגבר או את האישה הזאת, מתרסקים לקרשים ואין מרחם. אין מרחם, לא ירחם עליכם. למה? לא ריחמתם על הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך, וידע את זה אדם טוב טוב. כל אחד, בן גבר, בן אישה. אם אתה חושב שאתה תעבור עבירות, תארם שאתה נשוי, בדין החמור ביותר בתורה, שזה תצרר על הבטלה, על ידי האוננות, על ידי שתשכב עם אישה שלא אשתך וטבלה במקווה, שהיא תאורה, על ידי שכיבה עם זרונה, בויה, לא משנה, כל אישה שהיא לא אשתך והיא תאורה וטבלה במקווה, תדע את זה טוב טוב, אומר בורא עולם. אם אתה חושב, או שיש אישה על חברה, או יש לו מימוש או חברה, הוא אומר, אני אוהב אותה. או החברה, מה היא אומרת? אני אוהבת אותו, איך אני אסרב לו? את חושבת שאת אוהבת אותו? או שלצערנו הרב, כמו בדור הזה, גברים הולכים עם גברים, צערנו הרב, מעשה תועבה, או אישה עם אישה, מה היא אומרת? אני אוהבת אותה, הוא אומר, אני אוהב אותו. אם אתה נמש לאותו רגע, שאתה אומר, אני אוהב אותו, אם יראו לך מה יעשו לך, לאותו אחד שאתה אוהב אותו, או שאת אומרת, אני אוהבת אותו, ואת יודעת שעוד אותך תמתם, לא תבלת במקווה, ואת לא תאורה, זה כמו שכרגע יראו לך מול העיניים, קושרים אותו בעינוי האינקוויזיציה, זה פיקניק לעומת מה שעומדים לעשות. ואת רואה את הכל מול העיניים שלך. הכל הכל מול העיניים שלך. איך חותכים אותו, מבטרים אותו, מושכים אותו או אותה, מי שזה לא יהיה. קיום יחסים בעריות, לא בהיתר על פי תורה. אם אתה תראה מול העיניים שלך, מה עושים לאותה אחרי שאתה אומר, אני אוהב אותה. מה אני עושה? משכבים עריות, ביקשתי את שהאהבה נפשית. או את אומרת, אני אוהבת אותו, אני לא יכולה. גבר, אישה ואימא, אם אתה יראו מה ממך מול העיניים שלך, איך חותכים ומבטרים ומפוצצים, עד שאתה כבר לא, אתה רק רואה את זה מהצד, אתה מתעלף. אז אתה היית ממשיך להגיד, אני אוהב אותו, אני אוהבת אותה, אני אוהבת אותה, אוהב אותו, כל מיני דברים כאלה, אתם ממשיכים להגיד את הדברים האלה. איזה, הייתם עדיפים למות לפני שאתם תיקחו למות למישהו, לסבול ככה בגללכם. אם אתה רוצה להמשיך לעבור עבירות עם אישה, בגללך, לא שאתה תהיה פטור מהזה, גם אותך, אשר ירסק אותך, אבל בגללך, אשר יוותר אותה, יחתוך אותה, יגמור אותה, מה, אתה לא מבין את זה? אתם לא מבינים את הדברים האלה, זה איסורי עריות. השם קורע, מוחץ, מחץ מותניים כבב ומסניו מן יקומון. קורע אותו בעולם אחד ואחד כזאת. ומשמי שחוטא בדין זרע לבטלה, לא זהירים בדברים האלה, אתם חותכים את הנשמות שלכם. אומרת הגמרא, בשביל זה תעשה הכל כמה שיותר מהר להתחתן, מה שאתה יכול. כמובן, נשאר ראויה, אומרת הגמרא מסרי קידושין. דפיינה לחומרת שם הגמרא, כל מי שארנון עושה אישה שראויה לו, מגיע אליהו הנביא, תופת אותו, חושב אותו, ובא אל הראש ברוך הוא מכה את הבן אדם הזה. מה אתה הולך עם אחמד שלא קשור אליך? כל היום הזמן בפייסבוק, בדברים, האימאמי והאישמאמי לכל העובדים שלו בעבודה, מה היא קשורה אליך הבחורה הזאת? אתה יודע, אתה צריך לצמוח, לגדול לך שמיים, בחורה צנועה, זה מה שתגיד, מידות טובות צנועה, קח אותה. אל תסתכל על כסף, אל תסתכל על כלום. יש לה צניעות, יש לה יראת שמיים, יש לה אהבת השכח את הבחורה הזאת, אל תסתכל על שום דבר. שום דבר, לא עם אבא שלה, יש לה כסף, לא שום דבר. קטן בגלל הכסף, דולר, תמרח, תמרח, זה בגלל שדפיים, לא תהנה לעולם מהכסף, אתה אומר, נושא אישה בכלל ממון. לעולם דולר בסוף לא ניתן לך אבא שלה, להוציא את הפרצוף שלו בהקיץ ולא בחלום. ככה יתנהג לך אבא שלה. ככה תתנהג, תדע את זה טוב טוב, אומרת שם הגמרא, אם אתה נושא אישה שאינה ראויה לך, זה מה שיעדיש אותך. ואם אתה לגעת את זה עוד דבר חשוב מאוד, בשביל זה אומרת הגמרא במסכת קידושין דף כ"ט, כל השואל ולא האישה, אין מה לעשות עוד ימיו בחטא. תעשה את הכל, כל השתדלות שאתה יכול שבעולם מתחתן. תעשה הכל, לא לשבת בבית, ליפול לשידוך מהשמיים מהתקרה. מהתקרה לבנים, כולך על הראש מהתקרה. תעשה את ההשתדלות שלך מה שאתה יכול.
כי אומרת הגמרא בבקם וחזל במובד, אומר שם הגמרא, אדם מועד לעולם, אתה מועד לעולם, אתה תיתן את הדין על הכל, בין לטוב בין למוטב, אתה תיתן את הדין. בפרט ובפרט שאתה מגיע לימים האלה של יום ראש השנה, שאתה לא עומד לפני מלך בשר ודם, כמו פה לצערנו היום, אתה יכול לשחד אנשים. גם בבתי המשפט החילוניים, צערנו הרב, גם בבתי דין הרבניים. כסף מתאר מוזרים אומרת הגמרא בקידושין. מתאר מוזרים אומרת הגמרא. כסף, כסף תחלק כמעט על מי שאתה רוצה. צערנו הרב, תראו את הגמרא שבת ותפלמתי, או בבית הדפת, אומר שם הגמרא אומרת שם, על דיין שאינו נוהג כמו שצריך ונוהג על פי ההלכה. אבל אתה עומד לפני ריבונו של עולם, לפני מי שאמר והיה עולם, אצלו, אין שוחד, אין מסופנים, שום דבר לא נעלם, הכל יעמיד במשפט, הכל נעלם, הכל יעמיד במשפט. ואצלו אומרת הגמרא, מסכת כתובות, החוזן המדבר, פה בעולם הזה אין האדם מעיד על עצמו. אתה לא יכול להגיד, אני אדם ישר, אני אדם טוב, אתה לא יכול, למה? יעלה לך זר ולא פיך, זה לא דרך ארץ. אתה תעיד על עצמך דבר כאילו זה, מי אתה בכלל? משה רבנו והרב הכהן אמרו לו, אנחנו מה, אתה משהו? מי אתה בכלל? חוץ חומר. אומרת שם הגמרא אבל, שאתה תגיע לאחר מכן לעולם הבא, ישאלו אותך על הכל, קורטים לפניו את הכל. אומרת הגמרא מסכת תענית, הפותלת אומרת שם הגמרא, מביאה שם חובשות, הכל מראים לך, הכל שואלים אותך, הכל בדין, ואומרים לך, אתה מודה בזה? זה מה עשית? זה מה שעשית, אומר רולם, ידעת מה אני רוצה ממך? את הצניעות שתפסיק לדבר לשון הרע ולפטפט על כל העולם כל היום? וידעת את זה, ועשית הרבה ממה שאני רציתי? את אומרת, אוקיי, מה לעשות? שם בעולם אמרת, זה יותר גדול. על הכל תדעת. ואתה אומר שבגלל אתה מודה, ואתה אומר, ועל כל יד יחתום, ואתה חותם, דוד! אומר, כן, זה מה שאני עשיתי. אתה חותם, מה שם? כל מרים לך מול העיניים שלך. אתה מתעמת מול מציאות אלוקית כל כך גדולה, כל כך ברורה ואמיתית, כמו שתבוא לרב קדוש וצדיק, אתה עומד מולו, אתה יכול לשקר לו בפנים? אתה יכול לשקר עליו על משהו? אין לך מציאות, אתה עומד מול מציאות אלוקית, נעלת פי כמה ולאין ערוך מזה. שם אין לא שייך שקר, לא שייך מסוף עניים, אין אני גדול בעולם הזה, היציץ וכל פה על יד, ונעמי רע גדול, והוא יושב על הכיסא, רק הגדול, והוא גדול. בעולם הזה מי שגדול בעולם הבא, אין סורדי קיר כולם שם, דורכים עליהם, תחת כפות רגלי הצדיקים. כל אלה מי שפה חושב את עצמו והוא גדול והוא אמן לאמן, לא בעולם הזה, בעולם הבא, את הכל שלך לא ישמעו, יסתמו לך את הפה, ישימו לך 500 ברגים בפה שלא תפצע אותו לעולם. אבל בעולם הבא הזה, מי שבאמת היה קטן, מי שבאמת ידע מי אתה ומה אתה, ומה התפקיד שלך, ולמה באת לפה, ומה אתה עושה פה, ושלא יהיה ערב אחד שיש פה שיעורי תורה, המקום לא מפוצץ, לא רק נשיא, לא, כל שיעור תורה לשמוע דברי אלוקים חיים. וגם אם את השיעור שאתם שומעים, אתם יודעים את זה, שמעתם את זה כבר, לא משנה. ודברי אלוקים חיים, מה אתם לא מספרים את הדברים האלה? הם מדרש שלהם החידוש. אין דבר כזה, תבוא לי בית המדרש לשמוע משהו ולא יתחדש לך משהו בראש שלך. בין לגבר, בין לאישה. וכך אתם צריכים להיות אש לכל דבר שבדרושה, כי אתם חייבים להגיע ליום הדין. עם זכויות, עם מצוות, עם מעשים טובים, שינויים שהקדוש ברוך הוא רוצה שתשתנה. אמרנו, אז אתה יכול לנסוק, לעבוד עד הרקיע. אבל אם השם יחליט לרסק אותך, אתה תתרסק עד עפר. עד עפר אתה תהיה. למה? כי הרבה פעמים רק אנשים שמתרסקים רק ככה הם מבינים, שמפה כמו אתה גמר בסרט מנחות, אז מגיעים אל מות בתמות שם הגמר הרבי שלו על ישראל הזית. כן, למה המשרד משאר הזית? שהפסוק אומר, בנך כשתילי זדים, שרים בשורה לך, למה לזית? מתי אתה מוציא את השמש של הזית, שאתה קוטט אותו וקוטש אותו ומוחץ אותו, ככה אתה תוציא שמה. והשמש הוא להיות נשמה, אתה רוצה לגלות את הנשמה של היהודים בפנים, אתה צריך למחץ אותה לצערנו הרב. רק ככה אנשים חוזרים בתשובה, רק ככה אנשים מתחננים ומקשים דעה נכונה, מדע התורה, ולצערנו הרב יש אנשים שמגיעים לשם ונופלים על אנשים שרוצים לקרוע ולעשוק להם את הכיסים. למה? לא הסתיים נפתח. אין זכות משם על באמת. עברו עבירות מאוד קשות. הלך עם נשים נשואות, או אישה נשואה, הלכה עם גברים, או אישה רווקה, הלכה עם גבר נשוי, את הרסת בית, בגללך בית נהרס, אבל הלכת עם גבר נשוי. השם אומר, אני אתה רסתי בית, אני ארוס לך את החיים שלך.
אישה שמדברת, או מתעסקת, או מסתכלת על ידי הנשוי. מסתכלת ארסי מבית, על אשתו תגלה שבעלה בגד בה. ואיזה אישה יכולה להרגיש להיות נפגדת, איזה אישה נורמלית שיש לה נפש יכולה להכיל בגידה של בעלה, כמעט אף אישה. לא מזמן אישה כזאת אמרה, שנה וחצי אני לא יכולה שבעלי ייגע בי. חיה איתו, אדם מגרשה איתו, קשה להם החלטה, אבל היא אומרת, אני לא יכולה שיתקרב אליי. יתקרב אליי, ייגע בי ככה, אני לא יתקרב בכלל, לא יכולה להיות עם הבן אדם הזה. לא יכולה, למה? היא מופגדה. בעלה כבר לא שלה, היא לא יכולה. ואת בגללך תקחי כזה שגבר בית יארס, ילדים שערו ככה זרוקים על הצבא שלך, כזה צבא, או כתפה מרחבות יש לך, אין לאף אחד. לאף אחד, לא משנה אם אשתה לא תהיה, השם משסע אנשים כאלה. עד עפר מוגיד אותם, ואז אולי צריכים לעשות תשובה. אם כן, אם לא, כל אחד בעניינו, כמה סוג, כמה סוג הרוג יש לו משמיים. חייבים להגיע לילמדים עם החלטות טובות, עם קבלות טובות, עם דברים טובים, כמו אותה בת ישראל שארגנה את הערב הזה. עשתה ופעלה, שלחה מיילים מאוד מאוד מרגשים ונוגעים ללב, בבקשה כל כך מעוקד ליבה לקיים ערב כל כך גדול. וכשהקדוש ברוך הוא ראה שזה באמת מעומק הלב, הסתיימת, לקדוש ברוך הוא נתן סייעתא דשמיא, וברוך השם, ציבור מלא, אנשים באים, חזקו, יקבלו קבלות, הכל בזכות מי? אישה אחת בסך הכל עם לב יהודי חם ורצון טוב. אחד יכול להפוך עולם. אברהם אבינו הפך עולם! אברהם העברי הקים בכל מקום שמו של הבורא ברוך הוא. אחד, מאחד עוד תפילה בחינם מהפכה. מאחד כזה. מפה כל אחד יכול לעשות את הדבר הזה. להתחיל את המהפכה. קודם כל אצלך בנפש. קודם כל אצלך בנפש שלך. לדעת מה באמת עצמה השם, מה לא. מה שלא לבדל, מה שלא לשים בצד, לשכוח מכל העבירות. כל רצון השם לקחת, כי תצא למלחמה על ריבך, ונתנו השם לוקחה בידיך. מה שאתה צריך, תצא למלחמה, ניתן אותו בעדיים שלך. אבל אם אתה לא תלחם, אם אתה לא הולך את הכוחות, אומר אדמור זקן, תנקת את אישתו לך כבר, אתה יכול להיות גיבור גדול. 150 קילו, אלף קולס, לוחץ 400 קילו, גדל להשפחת את הפושט. אין לך בעיה, אתה יכול להיות אחד כזה. אבל אם אתה לא מרוכז וסך ונקי, יבוא אחד 40 קילו רזה גובר מטר, מטר ומשהו ייתן לך פאנץ' אחד בין השיניים, ירסק אותך לרצפה אם אתה לא מרוכז. אם אתה לא חד, אם אתה לא מוכן, למתקפה של היצר הרע. לגמור סופה בחזרה, רק אם אתה ראש אתה לא בראש. זה אם אתה לא מוכן לזה, בקשות שתגיע, גם גבר דני שם. לזהות אותו, לקנות אותו. רק על ידי לימוד מה אתם יכולים להגיע לזה. אם לא, אתם עבודים, עבודים מראש, כל אחד, בראתי את צמרה. בראתי לו תורה טובים, רק אם פה אתה יכול לנצח. בלעדיו, בלי התורה הזאת, אתה עושה ממך קציצות היצרה ומומר אותך. ואתה מגיע חס ושלום ליום מדהים, ולדעת מה נגזר עליך או עלייך, רק מה שחשוב, קחו עמכם דברים, שובו אל השם, עשו תשובה. כל אחד יודע, יודע מה רק נפשו יודע ומה אתה חלש. אני אומר, אומרים לכם בשם התורה, אנחנו שואלים את זה טוב טוב. אם יש פה מישהו, או גבר או אישה, שעדיין לא שומר שבת, חס שלום, רוצים שלכולם יהיה טוב, אבל אומרים לכם את זה מדין תורה, מי שרוצה מקורות, רק תדאגו, ניתן לכם עשרות מקורות, גמרא, זוהר, הלכה, מה שתרצו. אם אדם לא שומר שבת, הוא עומד להיכנס לשנה הבאה, וכבר לשבת הזאת בהיותו מחלל שבת, אין לך סיכוי לחתן לחיים טובים ושלום. אין לך צ'אנס. אין לך. למה אתה אומר לעכשיו, אני רומס אותך, כופר לך. אני מתעזור אותך שאתה שיטה תומכת. אין לך סיכוי. אתה אומר לבורם, לא בראת את העולם בשישה ימים ושבת את הרעיון השביעי. ככופר במעשה בראשית, אומר רבי שמעון בזוהר, אם אתה מחלל שבת, אם את מחללת שבת ולא שומרת. זה הדין שכל אחד שותף, מאחלים רק טוב לכולם, אבל שלא תגידו שלא אמרו לכם. מתוך אהבה אומרים לכם את זה. אם אתם שומעים את זה, אם אתם שאלות, קבלו את זה. אם לא תתנו הבעיה.
שמדמיק להיסדה עד יציאתה, גם אל תחלל. העיקר אל תחלל שרשמים ישנים יפה לעולם, יפה להם, יפה לעולם, שמים להם בית. יפה להם, העיקר אל תחלל לי את היום הגדול והקדוש הזה. כי אם כן, אין סיכוי שלך או לך ניתן ברכה. תשכחו מזה. מי שעדיין לא חזק בדברים האלה, עליכם להבין ולדעת ולהוריד את כל ההבנה השכלית לידי מעשה. פה בעולם הזה, השם, אני מניג על עצמי, אני בסדר, אין דבר כזה. הגמרא אומרת שם, בכתובות, כבדן דבר, כבדן דבר, כמו שמגמרא אין אדם בעיד על עצמו. אומרת הגמרא בכתובות בעיד על עצמו, אין מרחמים בדין, לא ירחמו על אף אחד, אבל תחיה באשליות. קחו את הדברים, קחו עמכם דברים, ושובו על השם, כל רצונו יתברך. אומרת הגמרא, במסכת ראש השנה בט"ז, מופיע גם בראש השנה לאגודת רבות בתורה של הגמרא, אם הוא לפניי מלכויות כמה, שתמליכוני עליכם, תמליך אותי עליך, תמליך אותי עליי ועל החיים שלך, אומר אבא של השמיים. שימני כחותם על ידיך, כחותם על זרועיך, שים אותי כמו חותם על הלב שלך, כמו חותם על הזרוע שלך. תקפיד על הכפילים, תכניס אותי לתוך הקרביים שלך. כל עצמותיי תאמר, אמר יושב, ככה תתנהגי בעולם, ככה תתנהגי איתו. על ידי זה בוודאי ובוודאי שתכלה שנה בקהילותיה, ותחל שנה בבריקותיה, ובעולם יגזור עליכם ועלינו גזירות טובות, ישועות ונחמות, ונזכה לבניין פועל צדק שיקוים בפסוק, מצאתי את אבי